בלתי אפשרי. תומר ואני כבר לא שוכבים בכלל. אני אפילו לא יודעת כבר כמה זמן. יום אחד שכבתי במיטה שלי בחדר, והדלת של החדר שלי נפתח. ידעתי שזהו. אחס כל חרקת עם רעב. המבכתנה. זהיר אותך לגבי הערבים שתכירי בחיפה? הם לא שונים מגברים אחרים. קוקל ממני הולכת open relationship. אני רוחה חייבה מלא. I have a proposal for you. I say, if you're thinking about something, then just do it. כל החיים, כל מה שאת עושה, את עושה למען מישהו אחר. הוא נמצא בכל מקום, ואת לא נמצאת בשום מקום. שום דבר לא יציב, הכל משתנה. אין יותר תשובות. אין יותר רגשות, רק דעות וחלקיהם. בתדידיני אין זני. מוכן לחיות הרגע? חשבתי שאת צעירה יותר. צעירה יותר? כן. גם אני חשבתי שאתה יהודי יותר.